על רקע שביתות המורים בשבועות האחרונים והתגבשות מחאת דיור נוספת, עולה השאלה האם יש טעם במחאות חברתיות בישראל. כדי לענות על שאלה זו, בואו נחזור 63 שנים אחורה, לאחת המחאות החברתיות הראשונות במדינה שהתרחשה בנסיבות אחרות לגמרי. הזמן 1959, המקום שכונת ואדי סליב בחיפה. מאות תושבי השכונה יוצאים בהמוניהם מצוידים בדגלי ישראל מגואלים בדם, כמרד חברתי נגד קיפוח ואפליה על רקע הדתי, ונגד הממסד של מפלגת מפאי ששלט במדינה באותם ימים. אני יגל קלרפלד ואתם על השבוע לפני. מה שקרה השבוע לפני 63 שנים לא מבייש סרט הוליוודי עתיר תקציב, אבל בואו נתחיל מההתחלה. בשעות הצהריים המוקדמות של השמיני ביולי, נשלחים כמה שוטרים לרסן את תושב שכונת ואדי סליב בחיפה, הסבל עקיבא יעקב אלקריף. אלקריף, שעבד למחייתו כסבל בשוק תלפיות, נהג להטביע את געגוע ואת קשיי הקליטה בטיפה המרה. בסוף אותו יום, לאחר סיבוב בברים השכונתיים, הגיע יחד עם הקר לבירה האחרונה בקפה רוזלב. אחרי כמה דקות הגיע נדת משטרה, ואחד הסמלים ביקש ממנה לבוא. עקיבא סירב והחל להתפרע. הוא שבר בקבוק זכוכית ואיים על השוטרים שיעזבו אותו לנפשו. פתאום הסמל הוציא אקדח וירה. הכדור פגע בקיר וחדר לעקיבא לגב. הוא נפל על הרצפה ואז נלקח לבית החולים הקרוב. האירוע הסתיים והארוחות נרגעו. אלא שאז, באותו לילה, נפוצו שמועות שווא על מותו של אלקריף. בתגובה לכך, תושבי השכונה יצאו במחאה לשכונות הדר הכרמל בחיפה, שם התגוררה האוכלוסייה הוותיקה והמבוססת. יידו אבנים, חסמו כבישים ואפילו הציתו מכוניות. אני חושבת שעברו יותר מדי שנים מהרגע שהתחילו לדכא אותם עד שהם התפרצו ב-59. אז לעניות דעתי, זה היה צריך לקרות גם הרבה יותר אלים וגם הרבה יותר מוקדם. זוהי פרופסור אמריטה, הנריה דהן כלב מאוניברסיטת בן גוריון, חוקרת אפליה הדתית ומתמחה באירועי ואדי סליב. כששאלתי אותה למקרה, היא סיפרה שזו הייתה הפעם הראשונה בהיסטוריה של המדינה שיוצאי עדות המזרח הצליחו לעלות למודעות הציבורית את עוצמת הקיפוח ממנו סבלו. כך, עוד איזה 13 שנה עד שהפנתרים השחורים פרצו, שהם היו דור שני בעצם. ההפגנות האלימות התפשטו כמו אש בשדה קוצים, בכל רחבי הארץ, מחיפה ועד באר שבע. הן אילצו את המשטרה לפזר את המפגידים בכוח. מועדוני מפלגת מפאי וההסתדרות הכללית הפכו למטרה של זעם בקרב התושבים. בעקבות המקרה, ליכוד עולי צפון אפריקה, שהוקם זמן קצר לפני כן, הכריז בבית הכנסת המקומי על השביתה הכללית. אבל האם מחאות ושביתות חברתיות הן אפקטיביות להשגת מטרות? תלוי מה גבול הדיכוי, תשמע. אם מוכרים אנשים לעבדים, אז מותר להם לשרוף את הכל. אם עבדים והופכים אותם לשפחות ועבדים ולא משלמים להם, אז הכל לגיטימי. האירועים האלימים הסתיימו, אך יעקב אלקריף נותר משותק מהירי ושהה חודשים רבים בבית החולים אסף הרופא, כיוון שלא היו לו קרובי משפחה בארץ. המשטרה פשוט לא ראתה לנכון לפצות אותו על האירוע, מלבד הענקת כיסא גלגלים. אבל, למרות הכל, הוחלט על הקמת ועדה ממשלתית מיוחדת לחקירת האפליה הדתית בישראל. הוועדה הזאת הייתה פחות או יותר כיסוי תחת למוסדות, למשטרה, לממשלה, לכנסת, לכל מי שהשמיץ אותם ולא הצדיק את המאבק שלהם למען צדק חברתי. לפני 63 שנה, בפעם הראשונה בהיסטוריה, דווקא אירועים אלימים הצליחו להעלות את עוצמת הקיפוח על סדר היום של הממשלה. האם בשנת 2022, עם שביתות המורים וככל הנראה מחאה דיור עתידית נוספת, יש טעם במחאות חברתיות בישראל? מחאות חברתיות זה נשמע טפה של הדמוקרטיה, לא בחירות ופריימריז. בלי זה דמוקרטיות לא קיימות. אם אין אנשים ברחוב שנאבקים על הזכויות שלהם ועל שינוי החברה לטובת צדק חברתי, אז אני לא רואה שום סיבה למה נקרא למשטר דמוקרטי, אם אין בו חופש התארגנות וחופש מחאה וחופש ביטוי. פרופסור דהן כלב, האם לדעתך קיימת אפליה דומה גם בישראל של שנת 2022? חברה ישראלית היא חברה גזענית. הגזענות באה לידי ביטוי לא רק כלפי פלסטינאים, אלא כלפי כל מי שאינם אירופאים. וכשיש מחאה, אז יש מחאה. זה נעשה יותר מתוחכם, זה נעשה יותר רע. זה נעשה יותר מוסתר, נעשה יותר גזעני, בוודאי. ללא ספק היה פה שמח לפני שנולדנו. אני יגל קלרפלד וזה היה השבוע בהיסטוריה.